התחרות היופי של אוטומובילים שנערכה על ידי האגודה היהודית לאוטומובילים בחיפה משכה קהל רב של אנגלים ויהודים. אחרי הפתיחה המוזיקלית על ידי התזמורת מתחילה החגיגה הספורטיבית המכילה תהלוכת אוטומובילים וכל מיני תחרויות זריזות כגון הבאת ביצה בחף, העברת גלגל אוטו בין מכשולי בקבוקים ועוד שעשועים אחרים. תחרויות הגימקנה באופנוע ובאוטומובילים מעוררים עניין רב בין הקהל. עליצות וצחוק רב מכניסה הפרודיה של הגימקנה המכילה נסיעה עליזה של אוטומובילים ואופנוע. אחרי תחרויות השעשועים מתחילה התחרות היופי של האוטומובילים העוברים לפני חבר השופטים, ובגמר החגיגה מודיעים על תוצאות ההתחרות.